פרשת השבוע, פרשת פקודי. פרשתנו מסיימת את ספר שמות שנקרא בשם ספר הגאולה. בפרשתנו מסופר איך שמשה רבינו בונה את המשכן בפועל, ואיך שבני ישראל מביאים למשה רבינו את כל כלי המשכן, ומשה רבינו מקים את המשכן בפועל. בלשון התורה, ותחל כל עבודת משכן אוהל מועד, ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה השם את משה, כן עשו. ויביאו את המשכן אל משה, את האוהל ואת כל כליו, קרסיו, קרשיו, בריחיו ועמודיו ועדניו וכולי. מתי הוקם המשכן בפועל? ביום החודש הראשון באחד לחודש, כלומר א' ניסן, הוקם המשכן, והמשכן נוסע עם בני ישראל במשך היותם במדבר 40 שנה. ענן השם על המשכן יומם ולילה, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. זה סיום ספר שמות המדבר בנוגע לבניית המשכן וכל כליו וכולי. המשכן, כפי שקראנו בפרשיות האחרונות, המשכן, המסגרת ומעטפת המשכן היה מקרשים. הקרשים היו עצי שיטים, בלשון התורה, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. המשכן הוא מקום להשראת השכינה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא רוצה לשכון בתוך בית גשמי. והסיבה שבפסוק נאמר ושכנתי בתוכם ולא ושכנתי בתוכו, כדי ללמדנו שהשכינה שורה בתוך כל אחד ואחד מישראל, כשם שהשכינה שורה במשכן, כך שאדם מנהל את מוחו וליבו, ביתו וסביבתו באופן של משכן להשם, רוחץ את ידיו, מטהר את עצמו, מתפלל, שזה עבודת הקורבנות, מביא את כל ענייניו ומקרבם לצד הקדושה. כל הנעשה במשכן יש בדלת אמות הפרטיים של כל אחד ואחת מאיתנו. כל אחד במציאות האישית שלו יש אצלו את המזבח החיצון ומזבח הפנימי, ויש אצלו את ארון הקודש שזה הנשמה, ויש אצלו את המנורה, את האור שבנשמה, יש אצלו את האכילה ושתייה שזה על דרך שולחן עם לחם הפנים, וכן הלאה, כמבואר במפרשי התורה בעריכות, את כל הדברים שישנם בעולם הגדול ובעולם הקטן. יש ספר של הרמ"א שנקרא בשם תורת העולה, ושם הוא מבאר בעריכות איך כל פרט מהמשכן ישנו בחיי האדם, בגופו ובנפשו. נדבר היום על המעטפת המרכזית של המשכן, שהיא מעצי שיטים, שבעצם לא רק הקרשים שהיו לאורך ולרוחב וכולי היו מעצים, אלא גם ארון הקודש בו היה התורה היה מעצי שיטים, המזבח היה מצופה זהב אבל גופו היה מעץ. כלומר, העצי שיטים תפסו מקום חשוב מאוד בתור בניין המשכן. מכיוון שכל הפרטים בתורה הם מדויקים, מובן שבעניין של עצי שיטים יש עניין כללי ויסודי שבו השכינה שורה. לשון הקודש היא מדויקת. כל מילה יש לה משמעות. עצי שיטים, עצי עצים שגודלים, אדם כל החיים צריך ותקננו בעיצה טובה.
שילך בדרך הנכונה וישמע ליועצים טובים, שהם יגרמו לו לצמוח כעצים שצומחים ומניבים פירות. שיטים, המילה שיטים זה על שם מקום שהיה נקרא בשם שיטים. חכמינו אומרים על הפסוק וישב ישראל בשיטים, ואז קרה פרצה בעניין של צניעות עם בנות מואב. אומרים חכמינו במסכת סנהדרין שנתעסקו בדברי שטות. ומזה לומדים חכמינו שכל עבירה באה בעקבות רוח שטות. אין אדם עובר עבירה אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. אם כל העבירות באים בגלל רוח שטות, והמקום שנקרא בשם שיטים מרמז על התעסקות בדברי שטות, מדוע המשכן נבנה מעצי שיטים שלכאורה מרמז ומצביע על עניין של שטות? ואמרנו שאדם כל יום מבקש תקנינו בעיצה טובה, העיצה צריכה להיות ממקום של תבונה, ממקום של יישוב הדעת. עצי שיטים בונים משכן, אדם מקבל עיצה והדרכה ממקום שנקרא בשם שיטים, והוא נהפך להיות המעטפת המרכזית שבו נמצאים כלי המשכן, ארון הקודש, ההיכל, משכן מעצי שיטים. ביור הדברים, במושג שיטים יש שני סוגי שטות. יש שטות לגריותה, ומזה באים כל העיצות השטותיים שהאדם שומע ומקבל, ומזה הוא יורד מהדרך הישרה. ויש שטות למעליותה, והלוואי שנזכה שנהיה בעצי שיטים למעליותה, עיצות והדרכות שנצמח מהם, עיצים מצמיחים מהמקום של שיטה והטיה חיובית. מהי הטיה חיובית ומהי השטות הרגילה? המילה שיטים אמרנו מלשון לסטות. לסטות יכול להיות שאדם סוטה מהדרך הישרה, מדרך הצניעות, מדרך המידות הטובות, וסוטה לצד שמאל, לכיוון מטה. ויש שאדם מהדרך הישרה סוטה, אבל סוטה לכיוון מעלה. יש את הדרך האמצעית. הדרך האמצעית היא נקראת דרך השכל, דרך ההבחנה. הרמב״ם קורא לזה הדרך הבינונית, שאדם הולך בדרכי השם הבינונים, כי ישרים דרכי השם, שביל הזהב, זו הדרך הנכונה לאיש החכם שהולך לפי דרכי התורה. ההטיה משכל התורה, ההטיה מההכוונה שהתורה נותנת לנו על כל פרט ופרט, יש הכוונה מדויקת בתורה. אין שאלה בעולם שאין הכוונה מפורשת בתורה, צריכים רק ללמוד, להתעמק. ברגע שאדם סוטה לכיוון מטה, הוא נפל למקום של שטות. נטייה שהיא למטה מהשכל. ויש נטייה שהיא למעלה מהשכל. על הנטייה שלמטה מהשכל אין הרבה מה להאריך. כולנו מכירים את זה מהיום יום, כמו שלמדנו בספר התניא, שאדם עושה חשבון ואומר, זה עבירה קטנה, זה עבירה גדולה. זה רוח שטות שמכסה ומעלימה על האהבה שיש ליהודי להשם, להידבק באמונת השם, ואדם מטיבו נמשך אחרי הרצונות שלו. אבל כשאדם עובר עבירה, זה כניסה של רוח שטות. כי גם יהודי באיזה מצב שלו יהיה, גם אם הוא בדרגה נמוכה, יש לו בטבע אהבה מסותרת להשם. רצון טבעי לא להיפרד מהשם. ולכן כולם בעם ישראל, עד קלים שבקלים, ילדים, לא רוצים להיפרד מאחדות השם, ויש להם בליבם פנימה אמונה באחדות השם. נכון שזה לא נרגש בחיי היום יום, תמיד, אבל שמגיע לרגע של ניסיון בעניין של אמונה, האהבה מסותרת, מתעוררת, מתגלה ופועלת פעולתה. ולכן ראינו לאורך כל הדורות,
שגם קל שבקלים, ואפילו פושעי ישראל ברגע המבחן מסרו את נפשם לא לכפור בהשם, כי יש לכל אחד אהבה מסותרת להשם, שלכן הוא לא רוצה להיפרד מאחדותו יתברך. מה קורה שאדם עובר עבירה? העבירה מבטאת כפירה באחדות השם, כי בשעת העבירה הוא נפרד מהשם, הוא יוצא מרשות הקדושה, הוא יוצא ונפרד מאחדות השם, שהיא בעצם ממלאת את המציאות כולה. מצד הטבע של יהודי, גם האדם הקל ביותר לא מסוגל לעשות שום עבירה, והוא מצד העניין של מוח שליט על הלב, הוא יכול למשול ברוח תאוותו, כי הוא לא רוצה להיפרד מאחדותו. איך בכל אופן אדם נכשל בעבירה? זה בגלל רוח שטות שמכסה, מסתיר ומעלים על האהבה המסותרת. כלומר, יש כאן שכחה. השכחה שאדם שוכח את האהבה להשם, הוא מאבד לפי שעה את הכיוון והמצפן הנכון, עד שהרוח שטות שמכסה על אהבת השם ומשכיחה אותו, גורמת שהוא עובר עבירה והוא נפרד מאחדותו. ברגע שמושכים אותו ולוחצים אותו לפינה, הוא מוסר את נפשו להשם, הוא לא מוכן להתנתק, אבל נראה לו שעבירות קלות לא מפרידים אותו מהשם. הרוח שטות הזאת מגיעה מזה שהאדם שוכח, והשכחה באה מרוב שהוא מונח ושקוע בענייני עולם הזה המותרים אבל המיותרים. כלומר, שיקוע בריבוי חמדה ותשוקה של עולם הזה משכיח מאדם שיש בעל הבית אדון שליט על הכל, ולכן הוא נופל. משל גשמי, שאדם נכשל באיזה מאכל שהוא לא בריא, הוא יודע והוא שמע מהרופא כמה פעמים שזה מזיק, אבל זה לא ברור אצלו שהוא אוכל את זה כמו שהוא אוכל כרגע חרבות או אבנים או דברים עם רעל. אותו רגע הוא אומר, רגע, לא, זה בסדר, זה טעים וזה רק דבר קטן. אדם מרשה לעצמו לקחת סיגריה אחת. זאת אומרת, יש כאן רוח שטות שמכסה באותו רגע, למרות שהוא אדם מבין ויודע שהמאכלים האלו מזיקים לגוף, אבל ברגע מסוים נשכח ממנו והרוח שטות נכנסת, ואז הוא אומר, נו, זה משהו קטן ומשהו שהוא לא כל כך קריטי, והוא נופל בזה. זה מה שקורה לכל אחד מאיתנו ברוח שטות. אבל בעצם ברגע האמת שמדובר להיפרד מהשם, הוא לא רוצה להיפרד מהשם, הוא מושל ברוח תאוותו. וההפרש שיש אצלנו בין איסורים שנראים בעינינו כאיסורים חמורים לאיסורים קלים, זה בא בעקבות הרוח שטות. שהרוח שטות עושה או נותן לאדם הסבר שיש הבדל בין דבר גדול לדבר קטן. יש הבדל אם אתה משתחווה לעבודה זרה, או שאתה ממלא תאווה בעניין שאתה לא צריך, וזה נגד רצון השם, בדבר קל. האמת שאין שום הבדל, כי האדם לא רוצה לכפור בהשם, אבל בעבודה זרה הוא מרגיש ויודע שהוא נפרד מאלוקי ישראל רחמנא ליצלן, ולכן הוא לא מוכן להשתחוות לעבודה זרה, כי הוא מבין שזה מרידה בקדוש ברוך הוא. אבל בעבירה קלה הוא אומר, זה לא נקרא שאני נפרדתי מהשם. בלשון החסידות הוא אומר לעצמו, אני עודנו ביהדותי, אני עדיין יהודי, אני עדיין לא מרגיש שנפרדתי. זאת אומרת, ההסברה והשכנוע לבאר את ההבדל בין מעשה אחד למעשה שני, זה גוף הרוח שטות שמלבישה ומכסה על הנפש האלוקית, ומפריעה לנו להרגיש את האמת הפנימית שאנחנו יודעים אותה היטב, בשעה שאנחנו קשובים לקול הפנימי, שבעצם כל עבירה גורמת לאדם להיות מובדל מאלוקי ישראל. עד כאן הרוח שטות שכולנו מכירים, וזה השיטים, וישב ישראל בשיטים, והמקום הזה גרם להם לשתות, להשתתות ולסתות מהדרך הנכונה, להתבלבל ולעבור על דברים
עד מחטא קל לחטא חמור וכולי. ובעצם זה העבודה של יהודי באדם, בעולם כל הזמן, לזכור ולא לשכוח, כדי שלא ליפול בעניין של הרוח שטות. כי עצם הדבר שיש בעולם טוב ורע, זה חלק מהתוכנית האלוקית. אבל כשהאדם נכנס לרוח שטות, והוא בוחר ברע בבחירה שלו בעקבות רוח שטות, זה כבר סטייה מהתוכנית האלוקית. מה זה שטות של קדושה? מה זה השטות החיובית שמטרתה לתקן את אותו שטות שקורה לכל אחד מאיתנו? זה שטות חיובית שהגמרא מספרת על זה סיפור נפלא. הגמרא מספרת על רבי שמואל בר יצחק, שבשעה שהוא היה הולך לשמח חתן וכלה, הוא נהג לרקד לפני הכלה עם שלושה ענפי הדס. הוא היה זורק הדס, מקבל הדס, זורק הדס, מקבל הדס. רבי זייר אשר ראה את זה, אמר לנו, אמר לו, אמר לסביבה, כמח סיפלן סבא, הזקן הזה מבייש אותנו. כי רב זירה סבר שההנהגה של רבי שמואל לרקוד כך לפני הקלה היא לא ראויה. הוא מזלזל בכבוד תלמידי חכמים, הוא נוהג קלות ראש בעצמו. ממשיכה הגמרא ומספרת, כי נח נפשי, של מי? שרבי שמואל בר יצחק הלך לעולמו, הפסיק עמוד אש בינו לבין כל העולם. ויש לנו מסורת שדבר כזה, שיהיה עמוד אש שישמור על מיטתו באופן ניסי, זה קורה לאחד בדור או לשניים בדור. רבי זירה שראה את זה, שהוא אמר עליו שהוא מבייש אותנו הסבא הזה, שהוא ראה את העמוד אש ליד מיטתו, הוא אמר, אענה לישותית על הסבא, תרגום, או אילו השטות שהוא עשה. המילה שטות זה גם מלשון שוט של הדס, ענף של הדס. זה שהוא היה כל כך משמח חתן וכלה, וכביכול הוא ביזה את עצמו ורקד בשמחת חתן וכלה, ללא שום חשבון, ההנהגה המיוחדת הזאת היא גרמה שהעמוד של אש הפסיק בינו לבין כל העולם. הגמרא אומרת גרסה שונה, הען אלי הועילו השטות של הסבא הזה, שהיה מתנהג כשוטי מדסים. גרסה שלישית, שיטתי. שלושת הגרסאות שווים. הועילו השיטה שלו, השטות שלו, והמשחק שלו עם השוט של הדס, עם הענף של הדס, השיטה שלו והמנהג שלו הזה, שהיה נראה לנו מוזר מאוד, הועילו. מה זה הלשון ההן אלי? זה הועילו. זה סוג של שטות הקדושה. ומדוע? על פי שכל לא היה מקום להנהגה שלו. נכון שלשמח חתן וכלה זה מצווה גדולה, אבל אפשר לקיים את זה באופן מדוד, באופן מיושב, לפי כבוד האדם, הוא רב, הוא תנה, הוא המורה, יש לו תפקיד, יש לו מעמד, מסתכלים עליו. שמחה כזו לזרוק בדי הדסים ולתפוס אותם, להבדיל בעברית של היום זה נקרא ליצן או להטוטן. ולומר על אחד המוראים הקדושים שהוא מתנהג בדרך של להטוטים, באמת זה נראה מוזר. ולכן רבי זירה שראה את זה בפעם הראשונה אמר, כמח סיפלן סבא, זה נראה לי, הוא מבייש אותו. ומה שאמר רבי זירה זה היה נכון. מבחינת ההבנה הרגילה של הדברים, היה פה חשבון של ריקוד שהוא מעבר לריקוד הרגיל, כמו שמיכל בת שאול ראתה את דוד המלך מפזז לפני ארון הקודש, וטיבז לו בליבה, היא אמרה, זה לא מתאים שמלך השם ירקוד באופן כזה ליד ארון הקודש. אבל שראה רב זירה את עמוד האש, הוא אמר, הען אלי שטות אלי סבא. הוא הבין שהמצווה שהוא קיים באופן של שטות, באופן שלמעלה הוא סטה מהדרך הרגילה לכיוון מעלה, הוא הבין שזה הועיל לו וגרם להעמיד אותו במקום גבוה שעמוד אש מגן עליו, מה שקורה לאחד או לשניים בדור. זה נקרא עצי שיטים למעליותה, שמתקן ומחפר
את השטות שאומרת לאדם להבדיל בין מעשה למעשה. המעשה הזה לא מנתק אותך, המעשה הזה כן מנתק אותך, זה לא עבודה זרה, זה כן, זה לא, זאת אומרת הוא מבלבל את האדם. אבל בתוך ליבו כל אחד מאיתנו יודע את האמת. לכן המשכן הפרטי והמשכן הכללי צריך להיות מעצי שיטים. לומר לאדם תשתתה, תתמסר לקדוש ברוך הוא, באופן של שטות למעלה מהחשבונות. רק ככה תוכל לבנות משכן ומקדש להשם. כי אם אתה תלך בדרך הנכונה, אתה טיפול מטה, והקדוש ברוך הוא שהוא אין סוף, לא שורה בדבר שאדם עושה רק על פי דעתו ושכלו. הדברים צריכים להיות מלווים ברגעים מסוימים, בתנועה נפשית פנימית, שאדם מוכן לוותר על הכבוד שלו, ולהישפך ולצאת מהקופסה ולעשות דברים מעבר למה שהוא מוכרח וחייב לעשות. השאלה נשאלת בהבנת העניין. מה הכרח באמת לעבוד את השם באופן של עצי שיטים למעליותה? למה אי אפשר לעבוד בדרך הרגילה? נכון, לרדת למטה לא. שטות דקליפה לא. אבל למה אי אפשר ללכת בדרך האמצעית? מדוע חייב להיות בניין המשכן באופן של שטות למעליותה? אם יהודי יקיים תורה ומצוות באופן מדוד ומוגבל על פי חשבון ושכל, הוא ישמח חתן וכלה באופן מוגבל, ואת כל המצוות הוא יעשה באופן מוגבל. שמחת חתן וכלה זה דוגמה. כל המצוות הוא יקיים באופן מוגבל, הוא ילמד, הוא יתפלל, הכל הוא יבדוק לפי מה שכתוב בספר, יעשה את הדברים באופן ראוי אבל מוגבל. מדוע האדם הזה לא יזכה שיהיה בו השראת השכינה? למה אצל האדם הזה לא יהיה משכן? רק אם יהיה עצי שיטים, אם ההתייעצות והצמיחה שלו מגיעה ממקום כזה של סטייה למעליותה, הוא דווקא יגרום להשראת השכינה. ועליו אנחנו לומדים בפרשתנו, משה רבינו אומר, וינועם השם אלוקינו שתשרה שכינה במעשה ידכם, מה שהבאתם את כל הדברים באופן של שטות דקדושה, כולל העצי שיטים וכו'. יש בזה שתי תשובות. ראשית כל, העבודת השם באופן של שטות, היא האמצעי להתגבר על היצר הרע, היא ורק היא. תשובה שנייה, זה גם הדרך להתחבר עם השם. בואו ניקח את התשובה הראשונה. תשובה הראשונה אמרנו, כדי להתגבר על היצר הרע, אם תלך בדרך האמצעית, לא תצליח להתגבר עליו. אתה חייב מפעם לפעם להתרומם לשטות דקדושה. מדוע? מכיוון שיש אצל האדם שטות שלמטה מהשכל, שהיא מביאה אותו לידי התנהגות שיהיה פח התורה. כל הזמן האדם עושה חישובים, למה זה מותר ולמה הוא מקרה מיוחד, למה במקרה כזה. כדי לוודא שאדם לא יתפתה לשטות, חייב להיות אצלו התנהגות באופן של שטות בצד הקדושה. שטות שלמעלה מהשכל. אילו האדם היה שכלי לגמרי, וכל ההנהגות שלו היו רק על פי שכל, כפי שעשה אלוקים את האדם ישר, ייתכן שהיה מספיק באמת ללמוד תורה ולקיים מצוות על פי גבול. כי שכל וחשבון זה מחייב את עבודת השם בצורה בריאה, ישרה ונכונה. אבל מה לעשות שהשם נתן לאדם תכונה של שטות, שהוא כל הזמן אוהב את עצמו ומעיקל מתחת הדרך האמצעית ויורד לכיוון מטה. האדם שומע על המלך זקן וכסיל, ולא הולך בדרך הישרה הממוצעת על פי תורה, הוא לא בוחן כל דבר רגע, מה חוכמת התורה אומרת. מכיוון שהמלך זקן וכסיל, מוריד את האדם מפעם לפעם לשטות של עולם הזה, חייבים להביא לזה משהו מאזן חיובי בצד הקדושה. כי אם האדם מתמודד רק על פי שכל, הוא לא יוכל להתמודד עם היצר הרע. חייב, כי היצר הרע תמיד מדבר בשטות שלמטה. הוא תמיד מוריד את האדם מתחת הדרך האמצעית, ולכן מוכרח שיהיה אצל האדם הנהגה שלמעלה משכל וחשבון, רק על ידי זה הוא יוכל להילחם עם היצר.
כמו שהרמב״ם כותב בהלכות דעות, הדרך הישרה היא מידה הבינונית, שאדם לא יקפוץ יותר, לתת יותר מדי ולא יפזר יותר מדי, שלא יתקמצן יותר מדי, זה הדרך הרגילה, ובכל המידות האדם צריך ללכת בשביל הזהב. ממשיך הרמב״ם וכותב, אבל מי שיתנהג פעם אחת בדרך קיצונית, לדוגמה אדם שמשום מי התרגל או חונך למידת הקמצנות, כדי לתקן את זה הוא לא יכול ללכת בדרך המצווה, עליו לנהוג במשך זמן בקצה השני, בפזרנות, וכן בכל מידה, אם נפלת לקצה השלילי, עליך לחרוג וללכת עד הקצה השני, ואז לאט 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 לחזור לשביל האמצע. אבל אתה לא יכול לתקן את המקום שהיית בצד השלילי, אם זה קמצנות או גאווה וכל מידה, אם נפלת אליה, לתקן אתה צריך לקחת את הקו השני בצד השני. כן הדבר גם בענייננו. אם לא היה אצלנו שטות של קליפה למטה מהשכל, ייתכן שהיה אפשר להסתפק בקיום התורה ומצוות בדרך המיצוע. אבל מכיוון שיש לאדם שטות של למטה מהשכל, והמלך זקן וכסי לא נותן לאדם לעבוד את השם בדרך האמצעית, כדי להילחם בו ולוודא שאדם יעבוד את השם, הוא חייב מפעם לפעם להתנהג בדרך הקדושה באופן של למעלה מהשכל. זה סיבה ראשונה למה חייב להיות עצי שיטים לקדושה, שטות של למעלה מהשכל. כי בעצם כפי שאמרנו, הרי לכל יהודי יש את הנקודה הפנימית. אבל הנקודה הפנימית הזאת היא כדי שהיא תתגלה, לפעמים קורה ימים, שבועות, שאנחנו נתפסים לאיזה מעשה מסוים, ואנחנו יודעים בתוך ליבנו שזה לא מתאים, אבל האהבת עצמנו והשטות לעומת זה, שהיצע הרע משכנע, אתה עדיין 100% בסדר, אתה מרגיש עודנו ביהדותי, ואני סך הכל הרבה יותר טוב מאחרים, מבלבל את האדם. אבל ברגע האמת כולם מתעוררים. אין אדם שלא מתעורר ברגע האמת. יש לנו את האהבה הפנימית. היה בארץ ישראל איזה סופר יהודי, לא משנה כרגע השם שלו, עליו השלום. האדם הזה היה נוהג לכתוב כל מיני מאמרים אנטי דתיים, מלאי התרסה, מלאים דברי אפיקורסות. פעם אחת הוא התארח בראש השנה אצל חסיד מסוים בשכונה של הרבה. החסיד הזה הציע לאותו בן אדם, בוא נלך לרבה לקבל כוס של ברכה. הרבה בסיום ראש השנה היה עושה סעודה בסיום החג, מאמר חסידות וכולי, ולאחרי זה הרבה היה מברך ברכת המזון, מזמן על כוס, והרבה היה מחלק לכל אחד מהנוכחים כוס של ברכה. עד היום יש הרבה יינות שקיבלו מאז, כי יין הרי הוא כשר לפסח וכולי, ותמיד אפשר להוסיף. החסיד הציע לאותו סופר שהיה ככה איש עם שפת חלקות ואיש חריף, אבל תמיד היה כותב מאמרים מטריסים. נו, אמר לו אותו סופר, טוב, למה אני אלך? זה מעניין. שהחסיד הציג את אותו חסיד בפני הרבה, אז הרבה אמר לו אותו סופר, אני קורא את המאמרים שלך. ששמע את זה אותו סופר, שאל את הרבה, ואם אתה מסכים לזה? מסכים לתכנים שאני קורא, שאני כותב? אמר לו הרבה בהומור, אם הייתי קוראת רק מה שאני מסכים, לא היה נשאר לי הרבה חומר לקריאה. הרבי בתור רבי שצריך לתקן את כל העולם, אז הוא קורא עוד דברים כדי לדעת איך לתקן. אדם רגיל לא צריך לקרוא כל מיני דברים, אבל הרבי הרי צריך לטפל בכל נשמות ישראל. והרבי נתן לו יין. ואז הרבי קרא לו בחזרה, והרבי קרא לו נקב בשמו, והרבי אמר לו, נו, מה קורה עם קיום התורה ומצוות אצלך? לדבר איתו על תורה ומצוות זה נשמע מרגע הראשון מוזר מאוד. אז הוא היה איש כזה מפוקח, הוא אמר אצל הרבי, זה כמו בסיפור עם רבי לוי יצחוק עם ברדיצ'ב. ככה הוא עונה לרבי.
הוא התכוון שרב ליצחוק מברדיצ'וב היה תמיד מלמד זכות על כל אחד, שהרבי ילמד עליו זכות. אז הרבי אמר לו, ללמד זכות זה טוב על אחרים, אבל תירוץ על האדם בפני עצמו זה לא מספיק. כל אחד צריך להשתמש בדרך המיוחדת של הרב הצדיק, רב ליצחוק מברדיצ'וב, ללמד זכות על אחרים, אבל עצמך אתה צריך לקרוא לעצמך לסדר. אמר לו הרבי, יש לך הרי כישרון כתיבה, אתה צריך לכתוב, אל תשאיר עמודים ריקים, תכתוב. הוא התכוון בסיפור שלו, היה בזמן רב יצחק מברדיצ'וב, היה איזה יהודי, השם ישמור, שישן בשבת או ביום כיפור. הוא אמר לרב יצחק את האמת, אז רב יצחק מברדיצ'וב הרים את העיניים לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, תראה איזה יהודי זה, שגם מתי שהוא חוטא, אבל אמת הוא תמיד דובר בלבבו. אז הוא כביכול אמר לרב, מה עם תורה ומצוות? אני מדבר אמת. כמו החסיד, כמו היהודי הזה שהיה בזמן רב יצחק מברדיצ'וב. אחרי כמה חודשים לא עלינו, היהודי הזה חלה, והוא הלך לעולמו. בימים האחרונים, אותו חסיד שירח אותו, הלך לבקר אותו. ואז הוא, שהוא בא, הוא מאוד שמח, ואמר לו, יש לי כאן מעטפה סגורה, ואני יודע שזה ימים האחרונים שלי, יש כאן בתוך המעטפה איזה מאמר שכתבתי, אני רוצה שתפתח את זה אחרי ה-120 שלי, ותפרסם את זה בעיתון. אוקיי, בקשה מאוד מיוחדת. והאדם הזה הלך לעולמו, והחסיד פותח את המעטפה לראות מה כתוב. במאמר הזה הוא מספר לקוראים מה שהיה בראש השנה אצל הרבי, שהרבי מעורר אותו לתורה ומצוות, מספר ומתאר איך נראה בית הכנסת וכולי וכולי, בשפה ציורית מיוחדת. ואז בין הדברים הוא כותב, מן הסתם אתם שואלים אותי למה אני כותב את הדברים האלו עכשיו, כי עכשיו אני כבר עומד בפני בית דין של מעלה, ועכשיו אני כבר חי עם האמת המוחלטת. אז אני רוצה שלפחות עכשיו אנשים יתעוררו לזכותי, כי עכשיו אני כבר עומד בפני האמת. זאת אומרת, אדם בחייו מכין מאמר שיתפרסם אחרי זה, ובמאמר הוא כותב, הוא מתאר מה שהרבי מדבר איתו, הוא אומר, עכשיו, בחייו הוא אומר, עכשיו אני כבר עומד מול האמת, ואני רוצה שתדעו את זה. זאת אומרת שאפילו במצב שהוא היה, איפה שהוא היה, הנקודת האמת הייתה בתוכו. אלא מה? הרוח שטות לא נתנה לו לשנות כיוון, ברגע שאדם מתרגל הרבה חיים לחיות שנים באופן מסוים, קשה לו. לכן, לכל אחד יש את נקודת היהדות, ולכל אחד מאיתנו לצערנו יש את הרוח שטות, והדרך להתגבר על הרוח שטות, זה להתנהג בשטות הקדושה, כלומר, לחרוג ולעשות דברים מעבר למחויב. זה הסבר אחד, מדוע צריכים להגיע דווקא לעצי שיטים, שיטים דקדושה. הסבר נוסף, העבודה באופן של שטות דקדושה, היא הדרך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. חיבור אמיתי ופנימי. אמרנו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כשעם ישראל הביא את הנדבות למשכן, חז"ל אומרים, תוך יומיים הביאו את כל מה שהיה צריך, ורצו להביא עוד ועוד ועוד, משה רבינו העביר כל המחנה, איש ואישה להביא עוד למלאכת הקודש. הם כל כך רצו לבנות את המשכן, ורצו לראות בהשראת השכינה, שכל אחד הביא בלי סוף, באופן בלתי רגיל לחלוטין. משה רבינו דיבר איתם בי"א תשרי, י"ב י"ג היה מוכן כל החומרים להשראת השכינה. אבל הדרך להתחבר עם השם זה על ידי שטות דקדושה. מדוע? אפילו אם היה אפשר להתגבר על היצר ולקיים תורה ומצוות בשלימות, גם בדרך המיצוע, על פי חשבון ושכל, לא זה הדרך ולא זה הכלי להשראת השכינה. הכלי להשראת השכינה זה דווקא עבודה של שטות דקדושה, עבודה של למעלה מהשכל. מדוע? הקדוש ברוך הוא בלי גבול. הדרך להתחבר איתו זה באותם רגעים שאדם יוצא מהמגבלות שלו. באותם רגעים שאדם עושה משהו מעבר למה שקל לו לעשות. כל עוד האדם מתנהג על פי חשבון,
גם אם זה לימוד תורה וקיום המצוות, אבל זה הנהגה מוגבלת. הנהגה מוגבלת לא תופסת כביכול בקדוש ברוך הוא. כי אתה עושה את הדברים במקום של גבול, והוא בלי גבול. אנחנו אומרים מתיקוני זוהר, ופתח אליהו, לט מחשבה תפיסה בי. כל מחשבה של אדם מוגבל לא יכולה לתפוס את הבורא. מה שאדם עושה באופן מוגבל, הוא תופס את הדרגות האלוקיות המוגבלות. למדנו, יש שם אלוקים, ממלא כל עלמין, השכינה, יש דרגות אלוקיות שהשם צמצם את עצמו לאופן של גבול. 10 מאמרות שבהם נברא העולם. כשאנחנו מתנהגים בעבודת השם באופן מוגבל, אנחנו מתחברים להוויה האלוקית. אבל מתחברים להוויה האלוקית המוגבלת, לשם אלוקים. כדי לתפוס את הקדוש ברוך הוא בעצמו, שעליו נאמר לת מחשבה תפיסה בי, אין מחשבה של יצור נברא שיכול לתפוס בו, זה בשעה שאדם יוצא מהגבלות ומהחשבון. ולכן העבודה של שטות דקדושה, סטייה לעשות מעבר, לתת מעצמך היא מעבר למה שאתה חייב, לטובת הזולת, בצדקה, בתפילה, בתורה, בכל עניין. אדם יודע מתי הוא עושה משהו מוכרח, מתי הוא עושה מה שמתאפשר, מתי הוא עושה קצת מעבר למה שהוא יכול. שזה הרגעים שהוא מתחבר לבלי גבול, אז הוא בונה משקל לבלי גבול. חכמינו אומרים דבר תמוע במדרש, על הפסוק במשלי, פתי יאמין לכל דבר, אומרים חכמינו, מי זה הפתי? משה רבנו. משה רבנו פתי? משה רבנו היה שלימות השכל וההשגה, הוא היה חוכמה בעולם האצילות, הוא השיג יותר מכל מה שהשיגו כל הנבראים, מאז שנברא העולם עד משיח, הוא השיג יותר מכל מה שאדם מצא וימצא, מה שהשיג משה שדיבר עם השם. איך אפשר לקרוא לו פתי? כוונת הדברים, שהגישה של משה רבינו לקדוש ברוך הוא הייתה, באופן שהוא נכנס ממקום של פתי. כלומר, הוא הבין, כל מה שאני מבין זה גבול, והוא בלי גבול. והדרך להתחבר איתו זה מתי שאני שם את הגבול בצד, ונעמד באופן של בלי גבול. כמו שלמדנו בתניה לגבי הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה מהשכל והדעת ולת מחשבה תפיסה בי, הכל כפתאים אצלו יתברך. כולם כפתאים לגביו. ולכן כדי שיהיה השראת השכינה של הקדוש ברוך הוא באופן של הבלי גבול, שעליו נאמר לת מחשבה תפיסה בי, המשכן האישי שלנו חייב להיות מעצי שיטים, מעיצות והדרכות שמגיעים משטות וסטייה שלמעלה מהשכל והדעת, עבודת השם שלמעלה מהחשבון והגבלה. ואדם צריך לשאול את עצמו מפעם לפעם, איפה אני נמצא בעבודת השם? מבקשים משהו, דורשים משהו, עשיתי, יצאתי ידי חובה, אבל זה שטות הקדושה, זה עצי שיטים? או שזה עדיין גבול? מגבול אתה טיפול בסוף לשטות הקליפה. אפילו בגבול טוב תגיע רק לגבול האלוקי. אבל אם תהיה בעצי שיטים, עיצות והדרכות מפעם לפעם של בלי גבול בעבודת השם, אהבת השם בכל מאודיך המתבטאת בעשייה באופן של אהבה שפורצת את הגבולות, זה חיבור אמיתי, זה המעטפת של המשכן. ועשית את המשכן עצי שיטים. ההנהגה הזאת של רבי שמואל, איך שהוא התנהג במצוות חתן וקלה, זה היה בעצם בלי גבול. השכר היה שהביאו עמוד של אש להפסיק בינו לבין כל העולם. ומה עם כל אלו שמסמכים חתן וקלה באופן רגיל? בסדר. הם עושים משהו באופן מוגבל, מגיע להם דבר מוגבל. עמוד אש הכוונה לומר משהו שלא מוגבל לחלוטין. שכר מצווה מצווה. מסחרה נדע מהותה. ממה שאתה מקבל יודעים את הערך של המצווה. עמוד אש שבא לאחד או שתיים בדור, זאת אומרת הוא היה משהו מובדל בהנהגה שלו. שיהודי עובד את השם בחשבון והגבלה, אז גם השכר שהוא מקבל בעולם הבא, זה גם משהו מוגבל. יש עולמות אלוקים למעלה מוגבלים. כל העולמות, יש הרבה עולמות מוגבלים. גן עדן, עולמות מוגבלים. אבל יש את הקדוש ברוך הוא בעצמו. למעלה מגן עדן, למעלה מכל הדרגות המוגבלות. הוא בעצמו. תאב למלך בעצמו. זה אתה צריך למצוא בעצמך דברים שאתה עושה בלי גבול. הדברים שאתה עושה בלי גבול מחבר אותך לא רק לגן עדן, להשראת השכינה המוגבלת.
זה מחבר אותך לקדוש ברוך הוא בעצמו, ולכן הפסיק עמוד של אש בינו לבין כל העולם, הוא היה למעלה מהעולם, לכן היה כאן הפסקה בינו לבין כל העולם. כל העולם אנשים טובים, צדיקים, אבל הכל בצד של גבול. אמר רב זיירא, אדל שטות אל סבא, איך הוא זכה להתקשרות כזו לקדוש ברוך הוא? כי העבודה שלו הייתה באופן של שטות של למעלה מהחשבון. אי אפשר לעבוד ככה 24 שעות ביממה, אבל מפעם לפעם אתה צריך למצוא מצוות מסוימות, הידור מצווה, הנהגה מסוימת, מתקרבים ימי הפורים, צדקה, מתנות לאביונים, משלוח מנות, לעשות משהו מעבר, לתת למישהו שאתה עדיין לא מכיר, מישהו שלא זוכה לקבל משלוח מנות, כי הוא אדם שכוח חס ושלום, או מתנות לאביונים באופן מתנה ככה ברווח, לא רק מה שמוכרח. לעשות באופן של בלי גבול, זה מחבר אותך לעניין של בלי גבול של למעלה. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, המעטפת של המשכן, כלי המשכן, חלקם גדול, והמעטפת העיקרית, מעצי שיטים, ללמד את האדם, עבודת השם, באופן של עיצות והדרכה, במקום של שטות של למעלה, זה יביא את משיח, כי משיח זה שיביא את הבלי גבול של השם בעולם. העבודה שלנו מפעם לפעם באופן של בלי גבול, עצי שיטים למעליותה, תביא את משיח שהוא יביא את העולם למקום של בלי גבול. הוא יגלה בעולם כאילו דברים שכל העולם, היום יש עדיין מאבק בין הטוב לרע, כי הטוב הוא מוגבל, אז הרע עומד מולו. אבל שהטוב יהיה אין סופי, לרע לא יהיה שום מעמד ומצב, כי אז יהיה ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו, כי פי השם דיבר.